בגמרא במסכת שבת, בדף מ"ב, הגמרא מביאה שתי משנות לגבי מלח. האם מלח מתבשל מהר ויכול להתבשל בכלי ראשון גם אחרי שעברתי אותו מעל האש או אפילו בכלי שני או לא? לפי המשנה הראשונה, לפי לשון ראשון בגמרא, אז מלח מתבשל מהר. לפי הלשון השנייה, הגמרא אומרת מלח אינו כשאר טבלים. מלח צריך בישול הרבה בשביל שהוא יתבשל, כי אם לא, הוא לא מתבשל. הוא אולי נמס במים ומתערב, אבל להתבשל הוא לא מתבשל, אלא אם כן תבשל אותו הרבה זמן. הוא צריך אש ממש אש. אש גבוהה. אז הגמרא מביאה שתי לשנות, וכשיש שתי לשנות בדרך כלל, ככה תמיד הכלל הוא, כשיש שתי לשנות פוסקים הלכה כמו לשנה בתרא. ובאמת הריף, הרמב״ם והראש פוסקו כמו לשנה בתרא, שהמלח בשביל לבשל אותו אז צריך בישול בכלי ראשון, שהכלי ראשון הזה הוא על האש. אבל אם הכלי ראשון הזה הוא לא על האש, אפילו שזה כלי ראשון, הוצאתי את הסיר מעל גבי האש, שמתי אותו על השיש, עכשיו אני רוצה לבוא לפזר מלח, זה לא מבשל אותו, אפילו שזה כלי ראשון ויד צלדת, כי זה מלח, והמלח לא מתבשל, אלא אם כן הוא יהיה על האש. כמו שאם תשים שם עכשיו בשר של שור, זה לא יתבשל, כי זה הוצאת אותו מעל גבי האש, אז ככה המלח. זה דברי הגמרא. רק שיש בראשונים, יש ראשונים שהחמירו, כמו הלשנה הראשונה של הגמרא, כמו הלשון הראשון בגמרא, שהמלח הוא מתבשל מהר, ולכן התוספות שם יביאו במקום, המחמיר תבוא עליו ברכה. איך אפשר שהמחמיר תבוא עליו ברכה? אמרנו שהמלח הוא מלח. אחד אומר שזה, אני אומר, לא בשל. בין הלשון הראשונה לבין הלשון השנייה. כן, זה לא... אתה יודע, אחד אומר, צריך לבשל פה בשר, אחד אומר, לקלע מישהו. בוא נראה, בוא נבדוק. לא, אני מסביר את השאלה שלך. כן. בוא נבדוק, ניקח מלח. מלח, מלח, מלח. בשל או לא? הדרך הכנע שלך, לבשל או לא? אנחנו הולכים במציאות. זה ממש לשים אותו עם כבית, מעל את אש ובריאה, יש זמן. הוא בשר. הוא בעצמו בשל. אבל איך זה היה בשל או לא? איך בשל או לא? איך בשל או לא? איך בתוך תפשיל או איך בשל או לא? לא, הוא בכלל, הוא נמס. הוא נמס במים, הוא נמס במים. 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 זה דברי הגמרא, מה שהגמרא אומרת שמלח צריך בישול, זה במלח שבזמנם. המלח לא היה עובר תהליך בישול. היום המלח עובר תהליך בישול. פעם היו מוציאים מלח ממעמקי האדמה, לא יודע מאיפה, ועדיין לא היה מבושל. המלח הזה, כשאתה רוצה לשים אותו על גבי, על התבשיל, אז תדע לך, הוא צריך בישול הרבה בשביל שיתבשל. לא מספיק רק שימס, כשזה נמס במים זה לא אומר שזה מבושל, אלא צריך שיתבשל הרבה ואז הוא יהיה מבושל. ועל זה השולחן דיבר, על זה מה שהגמרא דיברה, שמלח צריך בישול כמו בשר של שור. אבל המלח שבזמננו הוא כבר מבושל, הוא מבושל, ועל זה גם לדעת הבן איש חי שהחמיר כמו דעת הרמה, הרי מרן בשולחן ערוך יש לו את שלושה עמודי הוראה, הריף, הרמב״ם והראש, שלושת עמודי ההוראה, הם פסקו הלכה שמלח צריך בישול כמו בשר של שור, ולכן אם הוצאתי את הסיר מעל האש, שמתי אותו על השיש, עכשיו הגברת נזכרת, אוי, לא שמתי מלח, אז לפני שאני אמזוג לכולם, אני אפזר מלח, אז לפי השולחן ערוך, מותר. אפילו מלח של זמנם, והסיר רותח, מותר, כי זה לא מתבשל. זה יימס, אבל זה לא יתבשל. והרמה כתב להחמיר, כמו שהתוספות שמה כתבו, שלא להניח בכלי ראשון, אלא בכלי שני, כי אולי הלכה כמו הלשון הראשונה, שהמלח הוא כמו התבלינים, והתבלינים דנים אותם שיכול להיות שהם כן מתבשלים, הם עדינים, לכן בכלי ראשון אסור לשים אותם אפילו שסילקתי אותו מעל גבי האש, אז הרמה החמיר. אבל בזמננו שהמלח הוא בין כך מבושל, אז גם לדעת הבן איש חי שחשש, מותר לשים מלח אפילו בכלי ראשון, כיוון שהוא כבר מבושל
ואין בישול אחר בישול ביבש, ואפילו אם יהיה על הפלטה. לא, לא של היום. לא, אבל גם הטמפרטור של היום. לא כדי כך כבר בשביל של היום. אם זה פלטה, אם זה מלח, לא של היום. בסך הכל פלטה, סוג לשים. כי זה יכול להגיע על ידי בישול. כי יש כאלה אנשים שהם שמים, שמים עוף לא מבושל על פלטה בכניסת שבת, וזה מתבשל להם עד שבת בבוקר, זה מתבשל. הפלטה יכולה לבשל. מלח חי, מלח חי. שלא מבושל, יהיה מותר לשים בשבת על הפלטה? לא, לא, זה משהו אפשר. זה לא משהו אפשר. לא, אין הבדל. מה שאמרו שאסור לשים, זה נראה בהלכה... זה משהו אפשר, זה אין מישהו. מה שחקר, זה נראה. פה כמה שניות, אתה מוציא מורים. נראה בהלכה יובד. כמו שעשר שניות. נראה בהלכה יובד, שכשאמרו שאסור להניע במקום שזה יכול להגיע לחום של הצולדת, אז אפילו שאתה תניע טיפה ותוציא, אתה מותר רק לך. אני שם הרעש. אסור. לא, אסור. זה רע שם הישקה. אשתי לפני כמה זמן בחורף, שיהיה את החורף הקשר, לקחה מלח גז, שם סתם בגרל, סגר את זה שם על פלטה כדי שיתחמם זאת אותה, היה אסור. המלח הזה אבל לא מתבשל. לא, לא מתבשל. הוא נשאר גושי. שום דבר. סתם מתחמם. לא מתחמם, כן, רק שלא. אבל הוא כאילו היה פה. כן, לא, רק שלא, כאילו, כמו מים, אתה יודע, אתה... הוא חושב כבר, מה, מה, אין לי שום. הוא לא נמס. אה? הוא לא נמס. הוא נשאר גושי. רגע, יש בישול אחר בישול במלח? לא. זה נקרא יבש? כן. לא, לא. זה נקרא יבש, ככה המדינה אמרה אותי. אבל למה נקרא מלח? מים מלוחים, מלח, לח. כן, אבל עכשיו הוא התגבש ונעשה יבש. אז זה ההלכה שהבן איש חי כותב, שמלח, מעיקר הדין מותר להניח בכלי ראשון, הבן איש חי מחמיר. אבל ההלכה, במלח שלנו, מעיקר הדין מותר. מותר להניח מלח אפילו בתוך הסיר, לא על הפלטה, עדיף שלא יהיה לשים על הפלטה. להניח אותו על גבי, על הסיר ממש, מותר. למה זה לא מותר? בשום פיקור. מה? אם זה כבר מבושל, אז אין בו לך את השאלה. חנה, בפשטות מותר. מה השאלה? להניח גם על הפלטה ממש, אין חנה, אין מותר. אתה מושל? מה זאת אומרת? כן, בגלל זה אתה כיפור לשים, מה שאתה אומר. זה מושל, מה? מלח. סתם מלח לשים על פלטה? לא, אני אומר לך, אתה תפשיר שעל הפלטה. תפשיל על הפלטה, שים בתוך חוק. תפשיל על הפלטה, לא על הפלטה. המלח של... לא מלח על הפלטה. לא על הפלטה זה מלח. חבר'ה, היום מבשלים בדיוק את המלח. למה? אבלי. אם אני חם יודע, אני חם על הרגליים, זה מתחמם את הגוף. אתה עושה בתוך גיל. אבל המלח עצמו בשל. זה מה שאמרת? הוא עצמו בשל. המלח עצמו מבושל. גם מבשל. בשל. מה הכוונה בשל? מבשל? המלח עצמו גם בשל, סוג של בישול. הוא מייצר. זה מתועל איזה קרוב או משהו? לא מבשל, זה נקרא כבישה. כן, כבישה. כבישה. יאללה, לא כבישה. כבר מבושל. התפוח אדמה מבושל, חסר לו טעם קצת, אז אני שם מלח. גם מלח מבושל. אבל הוא מבושל. גם המלח. בסדר? אין בישול אחד בישול, נו. טוב. הלכה עם דלת. מותר לתת מים חמים לצונן, אפילו מכלי ראשון מותר להראות תוך מים צונן. לתחתון גובר על העליון צוננו, אבל אסור להראות מים צוננים מתוך חמים שבכלי ראשון. יען כי התחתון שהוא חמים גובר על חלמו. רק שנייה, מבחינה רגע, לגבי שאר תבלינים, אז אם זה תבלין שהוא חי, שהוא לא קלוי, אלא סתם לקחו גרגירים וטחנו אותם, אז יהיה אסור להניח אותם בכלי ראשון, רק בכלי שני. כמו פלפל שחור. כמו פלפל שחור למשל. וואי, יש בסוף... כן, כל דבר שהוא לא מבושל או לא קלוי, אם הוא קלוי, אז כבר שוב פעם, אין בישול אחר כליה, אין בישול אחר רפייה, כמו שכבר למדנו. אבל אם זה גרגירים כמות שהם, שהם תחונים עד השרדק, אסור להניח אותם בכלי ראשון שהוא רותח, מה זה כלי ראשון? כלי ראשון דיין בתוך הסיר. שהיה על הפלטה והוריד? כן, הסיר, כל זמן שהאוכל מונח בסיר שבישלו בו, זה נקרא כלי ראשון. אם מזגת לצלחת, מזגת לקערת הגרשה, זה כבר נקרא כלי שני, ומותר להניח את שאר הדברים. האשכנזים מחמירים בדבר שהוא גוש, כמו למשל תפוח אדמה, או כל דבר שהוא גוש, אז הם מחמירים, אפילו שזה כלי שני, לא לשים את התבלינים על הגוש הזה, כיוון שבגוש הם אומרים אפילו אם יעבור כמה כלים, הוא עדיין החום שמור בתוכו, ואסור. אבל מרן הרב עובדיה כותב שאין הבדל בכלי שני בין אם זה גוש, לבין אם זה דבר שהוא לא גוש,
כלי שני לעולם לא מבשל, ולכן מותר לשים את הפלפל שחור על התפוח אדמה שמזגו לך לצלחת, או שאר תבלינים בתוך הצלחת. הצלחת היא כלי שני, כלי שני אינו מבשל. זה לגבי שאר התבלינים. כי דיברנו על זה בשיעורים שעברו, אז אמרנו כשנגיע נדבר על זה. כן, אז שוב פעם, נחזור לסעיף י"א. מותר לתת מים חמים לתוך צונן, אפילו מכלי ראשון. מותר להראות לתוך מים צונן, לתחתון גובר על העליון, צוננו. אבל אסור להראות מים צוננים לתוך חמים שבכלי ראשון. יען כי התחתון שהוא חמים גובר בחמימו. אבל אם החמים הוא, החמים הם בכלי שני, אפילו היה צונן בהם, מותר להראות לתוכן צונן. ויש מתירים גם בכלי ראשון אם נותן הרבה מים צוננים לתוך החמים. היינו שהם רבים יותר על החמים באופן שלא יהיה בפירו ואפשר שיתבשלו. אלא רק תפוך צוננתן. כיוון לצורך הצוננים מרבים תרבים נכר. מבטל חמימות החמים ומיהו. כל זה אינו אלא דווקא בשפך הצוננים בשפיכה גדולה. הכל לפעם אחת לתוך החמים אבל מעט. מעט אסור להראות שערי מבשל תכף ומה יועיל עם מה שמצנן אחר כך. כן, ונזכר חיי האדם כלל בעצרים ובעדיין שלנו. אדם שרוצה לתת מים חמים לתוך מים צוננים, אפילו מכלי ראשון. אז למדנו את זה. כבוד הרב השיעור. כבוד הרב השיעור עוד חצי שעה אם אפשר. למדנו, מה תפילים בסדר גמור? למדנו, הזכרנו את ההלכה הזאת בשיעורים שעברו, שיש מחלוקת בגמרא במסכת פסחים לגבי תבשיל, שכמו למשל תבשיל בשר שנפל לתוך חלב, חלב שנפל לתוך בשר. ותבשיל אחד מהם היה רותח. מה גובר? האם עילה גבר או תתאה גבר? האם התבשיל שנופל הוא הגובר והוא יבשל את מה שלמטה? או שהחלק שלמטה הוא החלק שהוא היותר חזק? וההלכה היא שתתאה גבר. מה שלמטה הוא תמיד כבר גובר על העליון, על מה שיבוא אליו. כאילו, אתה אורח, אני פה בעל הבית. מה שבעל הבית הוא פה הקובע. אז אם החלק התחתון הוא רותח ואתה תשפוך עכשיו קר לתוך הרותח, אז הרותח יכול לבשל אותו. וכן להפך, אם אני רוצה לשפוך חם לתוך קר, אז החם לא יבשל את הקר, בגלל שהרוב פה הוא כבר צונן. ככה עושים את כל הסנפרוסטים ביניהם. שמה? ככה בדיוק עושים את כל הירקות הקפואים למיניהם, מקפיאים אותם במכה. מורידים אותם לטמפרטורה מאוד מאוד נמוכה. כי הבסיס הוא הגובר. אה, טוב. בדיוק באותה צורה, בדיוק באותו רעיון. טוב. אז עכשיו, מה שבן ישחי כותב כאן, זה יוצא ככה. בן אדם שהכין לעצמו כוס תה, ורואה שיש לו ככה שליש, שלושת רבעי כוס. הוא רוצה להוסיף רק קצת מים חמים, מהמחם. מותר לו לקחת את הכוס ולשפוך מהמחם, לשפוך לתוך הכוס. מה תגיד, אם אני מבשל? מה? אם אין תמצית בפנים. וגם אם יש תמצית, אז מה? איזה תמצית? התיון לא התייבש. אה, אתה מדבר על תיון. בסדר. התיון מתבשל. אבל אני מדבר פה על המים. גם הוא פעם מושל, גם הוא פעם מושל. לא, אם הוא מבושל, אם אתה שם את התיון בכלי שני, אז הוא עוד לא יתבשל. כי כלי שני לא מבשל. כן, אבל שם אותו כבר, הוא פה הוציא את המיץ שלו. לא, הוציא צבע, זה לא בישל. דיברנו על זה פעם שעברה. אדם שהכין בשקית תה, שם שקית תה בכלי שני. זה לא אומר שאם השקית רטובה, אז היא מבושלת. עכשיו אסור להערות מהמחם ישר על השקית. עדיין, השקית הזאת היא לא מבושלת. אלא אם כן, בישלת את זה מהערב שבת. השקית הייתה מבושלת לפניכם. ובשבת אתה רוצה להוסיף על העלי תה האלו, אז יהיה מותר. אפילו שהעלי תה האלו הם קצת לחים. אם לפני שבת אני מערה עליהם מים חמים, לא בשל עליהם ממש, רק שופך עליהם מים חמים.
נערה מכלי ראשון, אז בשבת יהיה מותר לך להערות מכלי ראשון. כי מה שהיה בערב שבת, עשית את זה גם עכשיו. עכשיו אתה לא מוסיף על מה שעשית. אבל כשאתה לפני כן שמת בכלי שני, ועכשיו אתה רוצה להערות מכלי ראשון, יש אומרים שכלי ראשון הוא מבשל. הוא יותר מאשר כלי שני. לכן אסור. לכן אנחנו חוששים. כשאתה מוסיף דרגה, אסור. כשאתה שם את זה באותה צורה, לפני שבת ערת מכלי ראשון. עכשיו בשבת אתה רוצה להערות מכלי ראשון, זה וזה שווים. אז בזה יהיה מותר. פעם, את הפרק גבר שאמרנו, זה רק בכלי ראשון או שכלי שני לא מבשל בכלל, אז לא נמשל את זה. מצוין. כלי שני לעולם אינו מבשל. לכן אם אני שם, רוצה לגזוג מים מהברז לתוך הכוס כדי לקרר את הכוסתי, זה פשוט שמותר. כן, כלי שני, אני לא מבשל, נכון? אם אתה מהמחם כאילו לכוס. אז אם אני רוצה לשים... מה פה ה... אם אני רוצה לשים מהמחם, אני רוצה לשפוך פה לתוך הכוס. יש לי פה חצי כוסתי. שלושת רבעי הכוסתי, שני שליש כוסתי, מוכן כבר, שתיתי כוסתי, שתיתי שליש כוס, אני רוצה שלא ייגמר לעולם, רוצה שיישאר פה עוד. מותר לי לשים 100 מחם ישר לתוך הכוס, או לא? אז מותר לשים, למה? בגלל שרוב הכוס, רוב הכוס, שני שליש. לא רוב הכוס, לא, אם זה קצת מים זה יבשל, קצת, אם יהיה טיפה ככה מים, ואני עכשיו מוזג מהמחם על הזה, אין כאן תתא אגבה. אז זה בכלי שני. רק כלי שני. אבל אם יש לי חצי כוס מים, עכשיו אני רוצה להערות מהמחם לתוך הכוס, זה כבר לא יבשל. אני אומר לך, אתה מכינס קפה, אתה יוצא לך קצת קר. אתה רוצה לחמם אותו טיפה. לא, אתה רוצה לספר אותו מים חמים. כן, אז אתה מוסיף על המים חמים, זה מחמם. אם היה שם עד מבושל, כל מה עושה את מבושל. אז מותר. לא, אבל החלב הוא קר. אבל החלב הוא מבושל? אבל יש מישהו לחג בשביל בלח. חלב מבושל? אבל יש מישהו לחג בשביל בלח, מה זה יעזור? אז איפה אין מותר בחלב? בחלב הרי זה כל שני, אמרנו זה אין בעיה. אז זה מה שאומר לך דוגמה טובה. הכינו לו כוס נס. זה קצת התקרר, או קצת קר. הוא רוצה להוסיף טיפה מים חמים על הנס. אבל למה הוא לא עושה... אז מותר לו להוסיף טיפה מים חמים מהמחם על החלב, כיוון שהרוב הוא צונן, הרוב שם הוא לא חם. זה לא... המים הזה, מה שאתה תוסיף, זה לא יבשל אותו. הוא התקרר. התחתון קר, התחתון יקרר את העליון. שהוא לפעם חצי הוא... כן. אבל בן אדם שמזג לעצמו מים חמים ונשאר לו ביד קצת מים חמים, מים נקיים, רצה להכין לכל האורחים שלו כוס תה, אז הוא מזג מהמחם, מזג מקנקן מים נקיים והוא מכין, מוזג, הם מגישים אליה כלי והיא מוצקת. ואם אחר כך נשאר לה רבע קנקן, חבל על המים האלו, המים האלה עכשיו סתם התקררו, אז היא רוצה לפתוח את המחם ולשפוך בחזרה. פשוט שאסור. למה? תתא גבר. כי בוודאי, תתא גבר זה אפילו אם לא היה עומד על האש. אבל עכשיו זה גם עומד על האש. המחם הזה הרי הוא מחובר לחשמל. או שזה על האש. כמו מחמי שדיברנו, יוסיף לו מים. נכון. פשוט שאסור. להחזיר את המים האלו החמים. מה תגיד? המים האלו הם... מבושלים. הם רותחים. ולא יש מעל השיש. לא יש מעל השיש, עוד ביד שלו. נו. יהיה מותר או אסור? למה מותר? למה מותר? למה לא? עכשיו מישהו לך בשביל בלה. אבל זה רותח. לא רותח, מה שמענו? המים רותחים. כי פסקה רתיחתם. זהו, עכשיו זה כלי שני. אתה מחזיר את זה עכשיו לתוך המחם, זה יהיה כלי שני, זה יהיה כלי ראשון. אז כשזה פה ביד שלי, זה לא מבשל. אני מחזיר את זה עכשיו לכלי ראשון, העליתי אותם דרגה. עכשיו יש להם כוח לבשל. למרות שאתה תעשה נזק אחר, הדבר היחידי שאיכשהו היית יכול לחשוב עליו זה ממש לשפוך מיחם לתוך מיחם. אה, להוציא תימן מותר. שמה? זה יעשה נזק אחר, כי יסתרף המיחם ההוא ובלגן בשבת. לא, לא יסתרף. שאיכשהו היית יכול לעשות, זה לקחת ממש מיחם ולשפוך אותו לתוך מיחם אחר. באיזה גמרן? לא, כי שניהם רותחים. איזה פתרון אתה רוצה לצור? אני לא רוצה לך פתרון, אני אומר לך. הדלו היחידה, שזה היה ששניהם רותחים. זה גם לא, מה? הוא אומר לך, ברגע שהבאת מתוך הגלי, הפך אותו לגלי שני. נכון. לא, אז הוא אומר מצקת, כמו שאומרים החמים, יכול להכניס את המצקת. מה, מצקת? חמים, אז זה יבדע עוד בפנים. בסדר, אם זה מצקת. מה היית אומר?
מה זה? מה זה פוטנט שמעבירים מחם למחם? לא, זה לא נותן כלום. טוב, אני יודע מה חיים, אתה עושה מים, זה ממצקת או... או השקיות האלו. יוצאת אמן מותר? אם יש לי קוסי חמה, זה יקרב אותה. כל בשביל זה. יצא את פגעי לסיכמה יקרים? לא. כן. כי כלי שני לא בבשל. אז זה שפושה אחת. מה זה אפילו? זה כלי חם. ואני שוקרב. מים קרים ואני מחמם, עושים פה לתוכה מים חמים. אם זה מפי שני הרי, אז מה אכפת לי... אני רוצה לשפוך מי המחם שהוא על האש לתוך המים הצוננים. הרוי מכלי ראשון, מבשל. יש לי פה מים צוננים, מים קרים, קצת מים קרים. אני רוצה לגזוג מי המחם לפה. הרוי הזה הוא מבשל. אבל אם יש פה כמות גדולה של מים צוננים, אז גם אם אני מוזג מים מהמחם לפה, זה לא מבשל את המים, כי אתה טעה גבה. אבל פה לא אומר את זה, הוא לא עושה הבחנה בכמות קטנה לגדולה, הוא אומר מותר וזהו. הוא לא נכנס לכמות, אבל ודאי שצריך להיכנס, ככה ההלכה. ודאי שצריך, כי הוא גם כן, הוא בסוף של ההלכה, אז הוא מדבר על האופן ההפוך. הוא אומר שבכלי ראשון, אם אתה נותן הרבה מים צוננים לתוך החמים... זה לתוך כלי ראשון. אני גם מדבר על כלי ראשון. אה? אני גם מדבר על כלי ראשון. אתה מדבר מכלי ראשון לכלי שני. אני מדבר מכלי ראשון לכלי שני, כי בכלי שני אין בישול. והוא גם כן אומר שיש הבדל בין אם זה הרבה לבין אם זה קצת. למה אתה עושה... כי אני לא יכול להגיד... כי זה פשוט. אתה לא יכול להגיד תמיד את התאה גבר. לעולם אתה טעה גבר, אז אני אמזוג לעצמי קצת מים ככה ואני אשים עכשיו לעצמי תן, אמזוג מים חמים לפה אני אגיד, אתה טעה גבר? מה אתה טעה גבר? איזה אתה טעה גבר? איפה הוא גבר? גבר עמלק זה איך גבר? זה מה שהוא אומר, אני לא מבין אחרת, אין הבנה אחרת הוא לא עושה הבחנה הזאת טוב, נראה עוד הלכה האחרונה. מותר ליתן קיטון של מים? גילי. סעיף את בית. מותר ליתן קיטון של מים או שעל משקין כנגד המדורה. להפיק זינתן ובלבד שתהנם רחוק מהאש, שאין יכולים להתחמם באותו מקום, עד שתהיה היד סולדת בהם אף. אם שיהה את זמן מרובה, אבל אסור לתנם סמוך במקום שאפשר שיתחממו חום שהיד צולדת בו, אף על פי שאתה אינו מניחם אלא רק שעה מועטת, שהפיק צנעה בלבד, גזרה שמה ישכחם וישהו ושם שם, עד שיחם ושם עד שיחמו חם שהיד צורדת בו, ועניינים אלו תלכים שמה בדעת להשכל, ולא יכול כל איש תם ופריטי לסמוך על דעתו ושערו אלו ושערו אלו לעשות מעשה. כן. מותר לתת קיטון של מים או חלב כנגד המדורה להפיג צינתם, אבל בתנאי שהוא נותן את זה במקום שלעולם זה לא יגיע לכדי חום שהיה צולדת בו. אפילו אם זה יהיה שם 24 שעות, זה לא יגיע לחום שהיה צולדת. מה זה חום שהיה בו? למשל, כמו שאמרנו, 45 מעלות, 46 מעלות. קיצור מותר להשאיר ולחמם. זאת אומרת, להניח כל זמן שזה לא יגיע לחום שהיה צולדת בו, מותר. אבל אם זה יגיע לחום שהיה צולדת בו, אסור. מותר לך, אני יכול לשים עכשיו מה כאלה, אתה יגיע לשמועות ולאומן. לא, אז זה מיד מה שהוא אומר. אסור לתת סמוך במקום שאפשר שיתחמם חום שהיה צולדת בו, אפילו שעכשיו הוא לא מניח, אלא רק שעה מועטת, ואתה מיד תוציא. גזירה, שמה ישכח, וישהה שמה עד שחום שהיה צולדת בו. מה הוא אמר? אז אם זה מדורא, אני שם כבר כדי לך חמים. מותר לך לשים את הסיר סנטימטר, זה את העל מחם של הזמן. אני רוצה לשים את העל מחם של המים. כן. הוא בחיים לא יתחם. אז זה מותר. אמר כשהמחם מתחמם, לא חושב את כל אחד עם המחם שלו. זה יהיה נעים לאכול. תלוי בכמות, תלוי בכמות של הסיר. אבל הנה, אמרת כל אחד במחם שלו, ואז כאן הוא אמר בסוף,
שבן אדם לא יכול לסמוך על דעתו. הוא אומר, והעניינים אלו צריכים השערה, דדעת והשכל. לא לעשות את זה בתמימות ואימפטי, להגיד טוב, אצלי זה בסדר. אבל זה מה שאדם שיודע, זה היה צדיק נשק בן זו. אם הוא יודע שהריחם שלו הוא חלש. מתחמם, אבל כאילו לא יודע. או יודע שהפלטה שלו. לא יודע, אני חושב ביחם זה גבולה, אבל לעומת זאת לשים את זה 10 סנטימטר מהפלטה, זה הגיוני. כי אתה גורם לחימום מסוים. פלטה, תשים, תהפוך מחבת, או תהפוך סיר, ותשים על הסיר, באופן שאף פעם זה לא יגיע לחום שהיה צולדת. אז זה קצת יפיג צינתו, אבל לא יגיע לחום שהיה צולדת. בסדר? באופנים האלו, אז יהיה מותר. אבל באופן שאתה יודע שאם תניח את זה, אז יהיה חם חום שהיה צולדת בו. רק אתה תגיד, אני יוציא את זה לפני שיהיה חם חום שהיה צולדת בו. זה ודאי שאסור. דומה קצת, אמרנו משהו פעם על האפייה שאם בן אדם שם בצק, אז אתה תעבור, תוציא את הבצק, נכון? כדי שהוא לא יעבור לדורייתא, אתה תעבור דרבנן, נכון? ש? אתה תעבור דרבנן, והוא לא יעבור דורייתא. לבצק שהוא יכניס בתוכה. זה הגמרא בתחילת מסכת שבת. הגמרא אומרת שמותר להניח, אם אדם עפה בשבת, עפה סמוך לשבת, שם בבין החורשות. כשזה... הדביק פת בתנור, יתירו לו לרדותה קודם שיבוא לידי איסור סקילה. פת בתנור. אתה תרדה את הפת, זאת אומרת, תוציא אותה מהתנור, וזה מלאכת הרבנן, שהחכמים אסרו להוציא את הבצק הזה מהתנור, אז התירו לו לעבור על איסור דרבנן, כדי שהוא לא יבוא לידי איסור סקילה. מה סקילה? אם הוא ישיר את זה, אם הוא ישיר את זה, כל זמן שזה לא אפוי, אז הוא לא עבר עדיין על איסור סקילה. אבל ברגע שזה יהיה יפה, אז הוא כבר עובר על איסור סקילה. אבל הוא סך הכל סמה. גם כשבן אדם מבשל, הוא סך הכל שם על הגז והלך. הוא שם והלך, מה זה רק, סך הכל. אין סך הכל מדהים טוב. אין סך הכל. נכון, סך הכל מדהים טוב. הרב שלך שאלה לגבי רוטל. שמה? יש לי שיש ברוטל, עושים אותו על הפלד להתחמם. מה הגדרה של מעט רוטל שמותר? אתה אומר כל דבר שרובו, רובו יבש מותר. מותר גם שתמש ברוטל עצמו אחר? כן. כל דבר שרובו יבש מותר. אם הרוב רוטל, אז אסור. זאת אומרת, חתיכות של דגים. זה מצוי. הרוב זה הדגים. הרוב הדגים. כן, תלוי כמה רוטל הוא שם, כמה רוטל אכלו בזה. אבל כשהרוב דגים, אפילו שיש שם רוטל, מותר לשים את הרוטל, מותר לשים את זה על גבי האש בשבת, על גבי הפלטה. אפילו שזה קר, כן? לא מדבר שזה חם. בטח שהוא לא רוצה רק את הרוטב, יש כאלה שהם... הוא רוצה בכלל את הרוטב, הוא שם את זה רוב, הוא רוצה את הרוטב. הוא רוצה רק את הרוטב? הוא רוצה אכול את הרוטב, הוא לא רוצה להגיד אותה. והדגים לא? זה הרבה. מה פתאום? אבל הדגים שם על היופי? לא, יש מישהו שאוכל את הרוטב. לא, הוא אוכל את הדגים. הוא אוכל את הדגים, הוא נהנה מהרוטב יותר מהדגים. לא אכפת למה שהוא נהנה. התבשיל הזה נקרא רובו יבש. לא, יש גם מי שאוהב את הרוטב, רק ככה נגב עם הלחם. לא אכפת לי. לא, אז הוא מוכן בשביל הרוטב. אבל נקודתית אצלו אסור. לכולם מותר, לא אסור. אם רק להראות. אז שיבקש ממישהו שישים את התבשיל. שלא הוא ישים. היום אם יש אנשים שאוכלים איתו, אז אין בעיה. אם הוא אוכל לבד, הוא תהיה לו בעיה. מה? אם הוא אוכל לבד. אם יש אנשים שאוכלים איתו. הוא שם להם, לכן אמה, אם הם אוכלים את זה גם את הדגים, אז בוודאי, קשה. אם הוא אוכל לבד, אז יש לו בעיה. מסכים.
כאן בשבת, שעם ישראל הגיע לעיר, ויחן שם ישראל נגד ההר. אז רש"י כותב, ויחן שם ישראל נגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. מה קרה? איך הגיע נהיה הפוספוקוס הזה? שהם הגיעו להר סיני, זהו. ויחן שם ישראל נגד ההר. באו נגד ההר, ויחן. כאיש אחד בלב אחד. איך זה קרה? נלחמו נגד עמלק והתאחדו. תמיד שיש מלחמות. אז כשהיית שם אומר את זה. שיצאו מיפדים. אבל כתוב ויחן נגד ההר. אבל שיצאו מיפדים יצאו מיוחד עם ראשון היום כן. מה? שיצאו מיפדים ראשון. ביום הזה באו מדבר סיני, כשהם הגיעו הם באו במיוחדים. שהם יצאו כבר מה... ויחן זה לא חנו? איך? ויחן זה לא חנו? חנו, כן. אז חנו. אני חנו, מה זה ויחן? אני לא יודע אם זה, אני כתבתי אצלי, אני לא יודע אם ראיתי את זה כתוב או לא. אם ראיתי כתוב, אז שיהיה בשם מי שכתב, אני לא יודע מי זה, אבל אני לא יודע, אבל אולי בדרך אפשר, בדרך כלל, הרי מה גורם שאין אחדות? כי כל אחד רוצה להיות הראש. אז זה רוצה להיות ראש, וזה רוצה להיות ראש, וזה רוצה להיות ראש, אף אחד לא רוצה להיות זנב. אז זה, אז אף פעם לא יכולים להיות ויחן. אז בשביל זה אף פעם לא היו בויחן. אבל כשהם הגיעו ליד הר סיני, הם ראו שהקדוש ברוך הוא עזב את כל ההרים הגבוהים, והלך, נתן את התורה דווקא על הר סיני, אז הם אמרו, אז אני רוצה להיות נמוך, וזה אמר, אני רוצה להיות הנמוך, וזה אמר, אני רוצה להיות הנמוך, וכל אחד אמר, אני רוצה להיות הנמוך, ואז הם הגיעו לויחן שם ישראל נגד ההר. הם הבינו, יוחד תהיה גבוה, אתה תהיה לבד. כי רם השם ושפה לראה. וגבוה ממרחק ידע. הקדוש ברוך הוא רם, והוא מסתכל על מי ששפל. ומי שגבוה, מי שמגביה את עצמו, אז הקדוש ברוך הוא לוקח משקפת לראות אותו מרחוק, הוא לא רוצה לראות אותו. אני חושב שאתה נהיה יותר גבוה, אתה קרוב לשמיים יותר, אתה הולך בכיוון ההפוך. זה לא הדרך. לכן הוא יחן שם ישראל נגד ההר. אם אפשר אחרי הערבית, רציתי לדבר משהו במשתתפים הקבועים, אז כמה דקות. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. וחמינה מנה כאשר אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ובירה שבו לנו גם שבועות שנאמר, ובנה יצחקות לבן צדקו, יקדים תורה ויאדיר. יתגדל ויתגדל שמי רבה, ועל מה דברה כאותי וימיר מחותי וישבח.